בכלל כל עתת שעיפו אותי מהגדוד. שכל המפקדים שלי וכל החיילים שלי קלטו איך יצאתי רמאי בגללכם. אתה חושב שתקבל אותך אחרי מה שאתה עשית? אבל צריך להיות עכשיו המסכן בסיפור הזה. אני המסכן, לא? אני טוב בזה. בלנהל אנשים, יודע, להזיז אותם לעשות דברים. איך תהיה סלט? מוכר פלאפל. בחיים לא. סגור אימפריה, עונה חדשה, החל מ-3 בפברואר, בהוט 3 HD.